אנחנו לא נולדנו כוכבים, אבל שמענו שבים יש תנאים מצוינים. אז נחיינו גם לנו לפתוח חשבון ונשאיר פה יחד את הפזמון. כולם שרים, כולם מכירים, פתחנו מסלול גם לסחירים. בנקר, הבנק שנותן תנאים מצוינים לעובדי המדינה. פותח מסלול לסחירים בחברות ובמוסדות, עם חשבון ללא עמלות עובר ושב והטבות נוספות. אז הצטרפו עכשיו. פתחנו מסלול גם לסחירים, בנקר. למעבירי משכורת של 5,000 שקלים ומעלה.